אני אמא של דורון. אני אמא של נעמה לוי. אמא של מתן. אמא של עומר. אמא של תמיר אדר. אמא של יגב. אמא של קרינה אריאב. אמא של ליריאל בג. ואני רוצה להגיד לכם שאתם הכוח שלנו לקום בבוקר. פשוט יושבת כאן, לתת גיבוי לכל אנשים שנוסעים איתם מסע בלתי אפשרי, בלתי נסבל. אי אפשר לסיים את המלחמה הזאת בלי החטופים. זאת מחאה שקטה והיא לא פוליטית, והיא רק מבקשת ממי שיכול להגיע לפה כדי להביע תמיכה והזדהות. אלון אוהל, אני מחכה לך. דרור אור, אני מחכה לך. אבינתן אור, אני מחכה לך. גיא אילוז, מוחמד אל-עטש, ליריאל בג. אנחנו אמהות לא נוותר, אנחנו נמשיך, ותבואו ובבקשה תהיו איתנו. ואנחנו צריכים להביא איתנו עוד הרבה ולהיות פה אלפים. אנחנו לא מתכוונות לזוז עד שהילדים שלנו חוזרים הביתה.